וזה הזמן לעצום את העיניים, לקחת נשימה עמוקה דרך האף, לשחרר באיטיות דרך הפה, לתת לגוף שלך לשקוע לתוך הכורסה, כיסא או מיטה, ללא כל התנגדות, והמיטה מחזיקה אותך, כאילו מחבקת אותך. את יכולה להירגע לתוכה. קחי עוד נשימה עמוקה, נשיפה, ודמייני את עצמך בתוך המקום מוגן ובטוח. מקום שעושה לך טוב. זה יכול להיות הבית שלך. זה יכול להיות מקום דמיוני. זה יכול להיות מקום בטבע. מקום שעושה לך טוב. ועכשיו תמצאי בתוך המקום פינה שבה את יכולה לשכב ולהירגע. ואת נשכבת ונרגעת לתוכה. וכעת כשאת שוכבת את מרגישה את האור. את האור סולרי שמגיע ממקורות הגבוהים, מלמעלה, ממקום שיש בו רק אהבה. אהבה ללא תנאי. והאור הטהור מתחיל לשטוף אותך, לשטוף את גופך, לשטוף את התאים, את הרווח שבין התאים, עד לרוב את ה-DNA. כל גופך נשטף באור, סולרי טהור, נקי. ואת מרגישה איך כל מערכת העצבים מתנקה. את מרגישה איך כל מערכת העצבים מתנקה. וכעת מגיע אור גבוה, אור סולרי וטהור, מקיף את גופך בבועה של אור. מסביב לבועה הוא רושם את המילה מקודשת. האור הסולרי נכנס לתוך הגוף. את מרגישה בגוף ויברציות ורטטים של שמחה, של עונג והגנה. האור הסולרי נכנס לגוף, והוא מכניס לגוף אל תוך ה-DNA, אל תוך מערכת העצבים. חיים שווה ביטחון. את מרגישה חיים שווה ביטחון נכנס אל תוך תוכך, אל תוך ליבך, אל תוך עמקי נשמתך, עד לרוב את ה-DNA. אין לאן ללכת, אין מה לעשות, אין איש לרצות. את חוזרת אחרי אמונות הבאות. החיים בטוחים. זה בטוח בשבילי לחיות. זה נכון עבורי לחיות. יש לי יקום שפע רב עבורי. היקום יכול לספק עבורי את כל צרכיי. מה שאני צריך, יש לי יקום לתת לי. כל מה שאני צריך זה רק להאמין.
השפע בטוח עבורי. זה נכון עבורי לחיות בשפע, ללא כל מאמץ ובקלות. זה נכון עבורי לפתוח באחרים ובעצמי. זה נכון בשבילי ונכון לאחרים, שאני אפתח בעצמי ובאחרים. הקיום בטוח, הקיום תומך בי. הקיום מכיל אותי. ואכן זה כך. תרשי לאור הירח להאיר את החיים שווה ביטחון בתוכך ולחזק אותך ולהאיר אותך. אפשרי לעצמך להיפתח אל האור הזה. אפשרי לו למלא אותך באהבה לאירועים שחווית, לאנשים שסביבך, לחיים שלך, לעצמך, לטבע, לירח. תני לאור הזה להאיר את תוכך, למלא אותך באהבה לעצמך, כך שתוכלי להחמיא לעצמך, לפרגן לעצמך, להודות לעצמך, לסלוח לעצמך ביתר קלות. וכשאת מלאה באור, אנרגיה גדולה ממקור גבוה מתינה את ליבך. תוכלי להרגיש איך אהבה גדולה ממלאת אותך, מחזקת אותך. האור הזה אינו מוגבל, זה אור נצחי, אין סופי, ויש כמה שתרצי ממנו. נשמי עמוק, אפשרי לעוד ועוד אור להיכנס אל המקור הפנימי של האהבה ולמלא אותו. וכשאת מרגישה שאת מועצמת ונקייה מכל אנרגיה לא רצויה ומלאה באהבה אינסופית שתמשיך איתך, את מתחילה לחזור לכאן ולעכשיו.